היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? עכשיו אני הולכת לעשות אתגר נסו לא לצחוק, אבל כדי שהוא יהיה יותר מעניין ומסוכן, אני הולכת למלא את הפה במים, ואם אני נכשלת אתם בטוח תראו את זה, כי אי אפשר לצחוק עם מים בפה והכל יהיה רטוב כאן, גם אני, גם המחשב שלי, אבל מקווה שעם המחשב הכל יהיה בסדר, כי כיסיתי אותו בניילון, והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ השני שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. ומי שעוד לא ראה את הסרטון החדש שיצא בערוץ הראשי שלי, זה הזמן. או יותר נכון, אחרי שתסיימו לראות את הסרטון הזה. וכרגיל, הקישור יהיה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. ויאללה, בואו נתחיל. At the show, up. Stop leaving your banana in my face. I don't even want it. Just kidding. I got it. Boop. I don't need a jacket. Thanks. זה בלתי אפשרי, בלתי אפשרי לא לצחוק. אומייגאד. Probably close to 5 feet. Texas rat snakes are going to be one of the largest snakes that you find in the Metroplex area. Is this a fit or is this a fit like? Quelle surprise, la seconde boulangerie du jour réserve-t-elle à notre jury? No.
Hi, I'm Jack Cameron. מה? ופשוט ממשיך לדבר. וואי. Getting back. לא לצחוק, אמרנו לא לצחוק.
power cause my life power. Oh my god, חשבתי שזה יהיה יותר קל. זה באמת ממש קשה להחזיק מים בפה כשאתם רוצים לצחוק. הם פשוט כל הזמן נשפחים. אני ממש נהנית מהאתגר, היה מצחיק. וגם איזה כיף, אוכל לשטוף את הרצפה על הדרך. כי עכשיו יש לי פה מים בכל מקום. אם אתם רוצים שיעשה עוד סרטונים כאלו כשאני מנסה לא לצחוק עם מים בפה, שימו לייקים ותכתיבו על זה בתגובות. וגם תירשמו לערוצים שלי, תפעילו את הפעמון, ונפגש בסרטון הבא. ביי!